177 נותנת לנו מציאת מיקום על פי תכווין וטווח. הטווח יילקח על פי גובה הצופה. התכווין הוא צפון, 0-0-0. בואו נסמן. זה התכווין. לגבי מציאת הטווח, אז יש לנו את הנוסחה, גובה הצופה. אז בעצם הנוסחה אומרת כזה דבר, שורש גובה הצופה או האובייקט כפול 2.1, זה המקדם, שווה טווח במיילים. אז שורש 4, שזה הגובה שלי, כפול 2.1 שווה 4.2 מייל. שורש גובה האובייקט, המגדלור של יונתן איילנד הוא 41 מטר. שורש 41 כפול 2.1 במחשבון שווה 13.4, ולכן המרחק שלנו מהמגדלור ברגע התגלותו הוא 17.6 מייל. בוא נמדוד. נעשה לדייק מהמגדלור, אומרת שאני צריך להאריך את הקו. זה בעצם המיקום שלי, בוא נמדוד וניתן את התשובה. מיקום הספינה, קו רוחב, 32 מעלות 46.2 צפון, וקו האורך יהיה 0.34 מעלות, 0.9.5 דקות מזרח.